שלום לכולן, בוקר טוב ויום נפלא. אני שמחה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום יש לי בוקר יחסית רגוע. אז החלטתי לצלם סרטון מאוד מבוקש, שזה סרטון שגרת הטיפוח שלי בבוקר. אני רק רוצה לעשות דיסקליימר לפני שאני מתחילה את הסרטון, שיש היום מין אופנה כזאת של לעשות שגרות טיפוח שהן מאוד מאוד ארוכות ומורכבות וכוללות המון המון שכבות וחומרים ולרקוח כל מיני תרכובות עם The Ordinary וכל זה. אני לא מתחברת לזה, אני בן אדם קצר בזמן, אני רוצה מוצרים שהם מצד אחד מעולים ומצד שני כלילים ויעילים ולא דורשים ממני יותר מדי התעסקות, כי זה פשוט זמן שאין לי. אז הסרטון הזה הולך להיות קצת בסיסי, מצטערת אם הוא לא יענה לכם על הציפיות, אבל זאת אני וזה מה שאני עושה. ועם זאת אני כן מציגה כאן מוצרים שמבחינתי עושים את העבודה בצורה פרפקט ומלווים אותי כבר תקופה. כל הטקס עצמו לוקח לי 6 דקות גג. אז אם זה מעניין אתכם, אני מאוד אשמח שפשוט תמשיכו לצפות. יאלוש. קודם כל הרמתי את השיער שלא יפריע לי, וכמו שאפשר לבחין, השיער שלי עדיין מעט לך, כי אני בן אדם שאוהב מקלחות בוקר, תמיד אהבתי. בכלליות אני בן אדם של בוקר, והסבון פנים שבו אני רוחצת את הפנים בבוקר, זה הג'ל ניקוי פנים אקווה רוטייר של אוקסיטן. זה ג'ל פנים שהוא מבוסס על חומצה הלורונית, הוא הופך לקצף עדין, והוא מנקה את הפנים מכל הפרשות של העיניים, קרומי שינה, כל מה שהאור שלנו מפריש במהלך הלילה ואנחנו לא צריכים, וזה נותן תחושה ממש מרעננת בלי להשאיר את האור יותר מדי מתוח. אז מתחילה בניקיון במים, ואחר כך אני מחזירה את האיזון לפנים עם טונר. זה טונר עם תמצית פרחי תפוז, טונר אורגני של נילס יארד, שאני דיברתי עליו לדעתי בסרטון שסקרתי את המוצרים של החברה. אז אני פשוט לוקחת מעט ממנו על צמר גפן, ואני באמת יכולה באחריות מלאה להגיד לכם שזה הטונר הכי עדין שיצא לי להשתמש בו. רוב הטונרים מייבשים אותי וגורמים לי לתחושה לא כל כך נעימה, והאור שלי אפילו לא כזה יבש. כאילו, יש לי אור רגיל, אני חושבת אפשר להגיד, בקיץ הוא קצת יותר שומני, בחורף הוא טיפה יותר יבש, והאמת שבאקלים של עכשיו הוא מתחיל קצת להיות יותר יבש. לפחות בבוקר, אז כן, לא ממש מנקה דברים שאפשר לראות בעין חשופה, אבל זה כן מחזיר איזשהו איזון לפנים. שלב קריטי, לדעתי, מי שבגילאים שלי 30 ומעלה, סרום זה must have בשגרת טיפוח. אני כרגע משתמשת בסרום ביולומין סי סרום מסדרת אייג' סמארט של דרמלוג'יקה. עכשיו, אני ספציפית חיפשתי סרום שמבוסס על ויטמין סי מכמה סיבות. תראו איזה מדליק, זה מגיע עם פיפטה כזאת ואני פשוט מניחה את זה ככה על כל הפנים. אז למה בעצם סרום ויטמין סי? קודם כל, לויטמין סי יש סגולות של ההבהרה של האור, והקיץ הזה, בוא נגיד שזה פעם ראשונה שהרגשתי שיש לי ממש סימני שמש כבר על הפנים. אני יודעת שזה לא הרבה, אבל יש לי. וויטמין C ממצק את האור וגם עוזר להבהרה שלו. אז אם יש מישהי מכן שמתמודדת עם פיגמנטציה, סרום ויטמין C זה, אני חושבת, הדבר הכי טוב שאפשר לעשות בלי התערבות שהיא יותר אברסיבית לאור. הסרום הספציפי הזה של דרמלוג'יקה מאוד מאוד נעים, אין לו ממש ריח, נספג ממש מהר, ובשגרת טיפוח של בוקר חשוב לי שהדברים יהיו מהירים, כלילים ובאמת יהיו אפקטיביים. אם אני צריכה לבחור מה הכוכב של השגרת טיפוח בוקר שלי, זה הסרום הזה של דרמלוג'יקה. גם קצת כזה לטפוח אותו לתוך האור, כי הוא נספג מהר, אבל אני מרגישה שהתנועות האלה של ההתפחה הן קצת מזרימות קצת את הדם, לא יודעת להסביר. יש בו גם הרבה אנטי-אוקסידנטים, שזה עוד בונוס מעולה, והוא באמת נותן תחושה של מיצוק ואנרגיה וחיות לאור. השלב הבא הוא קרם עיניים, גם כן חשוב מאוד אם חצית את גיל ה-30, ויש אפילו אומרים שמגיל 20, אני מודה שאני לא כזה הקפדתי על קרם עיניים בגילאים האלה, אבל תהיו יותר חכמות ממני, תעשו את זה. עוד סדרה שהיא מעולה לפיגמנטציה זו סדרה של ריין בלאנש של גם כן לוקסיטן, וזה קרם עיניים וגם מסכה, אפשר להשתמש בו בשתי צורות. הוא מגיע עם פיית מתכת כזאת, ראש מתכת, שדרכו גם הקרם יוצא וגם זה עושה איזשהו עיסוי עדין לעיניים, ובבוקר זה ממש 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 קריטי בשבילי, הקירור והרעננות הזאת.
אז אני משתמשת בזה ביומיום כקרם עיניים פשוט. הוא בהחלט משפיע על סימני העייפות שלי בצורה משביעת רצון, הוא מקרר את האזור, מרענן, לא מרגישה יובש בכלל מתחת לעיניים, מעולה להשתמש בו לפני קונסילר, כי הוא ממש מנחח ככה את האזור. ואם אני רוצה שזה יהיה לי יותר כמו מסכת עיניים, אז אני מניחה שכבה טיפה יותר עבה, ונותנת לה להישאר לפני שאני מספיגה אותה. בזוויות החיצוניות של העיניים. האריזות האלה כן, תמיד מעולות גם לנסיעות. מכירות את התנועה הזאת? השלב הבא ודי האחרון מבחינתי בשגרת טיפוח הבוקר זה מריחה של איזשהו קרם לחוט. אז אני משתמשת בפיקסי סקין טריטס H2O Skin Drink Pure Hydration Gel. אז אני, אתן יודעות כבר, מעדיפה מאוד את המרקמים הכלילים. אני, אין לי בעיה לשים כמה שכבות, גם טונר, גם סרום, גם קרם, אבל שהכל יהיה כליל ויספג מהר, כי בבוקר בדרך כלל אין לי את הנחת כמו שאני יושבת עכשיו ומשוחחת איתכן. אני צריכה תוך גג 6 דקות לסיים את כל השגרה שלי. אז ככה הג'ל יוצא, הוא קריר ומרענן מאוד. זאת אגב גם כן אריזה מעולה לנסיעות, לנסיעה בתיק. ואני פשוט מחדירה את הג'ל לפנים שלי עם עיסוי כליל. יש לו ריח, מה זה? פרשי, אני לא יודעת אם זה ריח כמו אלוברה או מלפפונים, והוא גם ריח לא כזה סינתטי, ריח מאוד נעים. בתכלס, זהו, זאת שגרת הטיפוח בוקר הריאליסטית שלי. יותר מזה, זה לא יהיה ריאליסטי בשבילי להתמיד, כי אני חושבת שזה פשוט נגיש וכל אחת יכולה לאמץ את השגרה הזאת. אלה המוצרים שעובדים בשבילי ועושים בשבילי את העבודה. ואני מקווה מאוד שנהנתם לצפות בסרטון הזה. רוצים עוד סרטוני שגרת טיפוח כמו שגרת טיפוח ערב, או שגרת טיפוח מפנקת יותר לסוף שבוע, או לפני אירוע, או אחרי קמפינג, או איזושהי שגרת טיפוח קצת יותר מיוחדת, אני אשמח מאוד שתכתבו לי על זה איזושהי תגובה כאן בתיבת התגובות על הרלורים למטה, כדי שאני אדע מה לצלם שיעניין אתכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. כן, נראה לי שאני אמשיך עכשיו להתאפר כזה, למרות שדי כיף לי עם פנים נקיות, ואני אראה אתכם פעם הבאה. ביי!